שמי דרורה, ואני מאוד אוהבת לעסוק ביצירה ובאומנות. לפני מספר שנים ביקרתי בתערוכה בחיפה של אומנים יוצרי בובות מכל הארץ, והתרשמתי מאוד מהתערוכה. אספתי את כל הכרטיסי הביקור שלהם. למחרת צלצלתי לאומנית בשם גילי יפמן, וביקשתי ללמוד אצלה. כל שבוע, ביום ראשון בשבוע, התייצבתי בביתה לשעתיים כדי ללמוד איך ליצור את הבובות. גילי יפמן היא ילידת מוסקבה. היא מורה לספרות ותיאטרון צרפתי, וגם הייתה אומנית בתיאטרון הצרפתי במוסקבה. הבובות של גילי הן בעצם תמונות שתלויות על הקיר, המספרות על האופנה והתלבושת של הנסיכות הצרפתיות. התלבושות הן העתקים מדויקים של האופנה בתקופות שונות בהיסטוריה, וכוללות גם אבזרים מיוחדים, תכשיטים ועוד. בישראל, לצורך פרנסתה, יצרה גילי בובות, שהתלבושות והאבזרים שלהם היו שחזור של התקופה ההיסטורית. היא בחרה בצורה מדוקדקת כל פרט ופרט כמו בדים, תכשיטים, כדי שיהיו הכי קרובים למודל ההיסטורי שאותם הם מייצגים. הגוף של הבובות עשוי מחומר ספוגי, הראש, הידיים והרגליים עשויים מחומר שנקרא פימו, שצבעו דומה לאור האדם. החיבור בין החלקים נעשה בעזרת חוטי ברזל. את הראש יוצרים בעזרת תבנית מוכנה מראש, והיצירה האמנותית מתמקדת בתלבושת ובפרטים המיוחדים של אותה התקופה. בהדרכתה של גילי עבדתי על שחזור האופנה של 7 נסיכות צרפתיות מתקופות שונות. כאן אפשר להתרשם מהאופנה הצרפתית במאה ה-15. שיער הבובה אסוף, ואת ראשה מקשט כתר המשובץ באבנים יקרות, וכן יש לה בד טול המאפשר לחסות את פניה. את צוואר הבובה מעטר צווארון פרווה. הנשים היו לבושות 2 שמלות, סמלה פנימית וסמלה עליונה. הסמלה הפנימית ארוגה מחוטי משי, זהב וכסף, והסמלה העליונה שמכסה מעליה עשויה מבד כתיפה שעשוי מחוטי משי בצבע סגול. הסמלה ארוכה מאוד ויש לה שובל, ובזמן הליכה הוא משתרך על הרצפה. באותה עת אנשים לא התרחצו וריח גופן היה חריף ולא נעים. לנסיכה היה תכשיט מיוחד, ספוג בריח בושם. היא הייתה מנפנפת את התכשיט כדי לפזר את הריח הלא נעים ולא רצוי. כאן אנחנו רואים נסיכה צרפתית מהמאה ה-16. ראש הבובה מכוסה בכובע נאה מבד כתיפת משי, ואותו מאתרים נוצה וסיכה מזהב. הצווארון מאוד מיוחד. בתקופה הזאת גם הגברים וגם הנשים היו לובשים צווארון כזה. הצווארון עשוי מפליסה לבן, עבה ומעולן, והוא מאוד בולט על הצוואר. 2 השמלות הפנימיות והעליונות מאוד מהודרות ומרשימות. הסמלה הפנימית עשויה מחוטי משי וחוטי זהב ומקושטת באבני אודם יקרות. הסמלה העליונה עשויה מכתיפת משי שחורה. החלק העליון שלה צמוד לגוף ומקושט בפנינים ובאבנים יקרות. ומהמותניים היא מתרחבת מאוד, ואת הקצה התחתון מאתר קישוט זהב. השרוולים של הסמלה העליונה הם קצרים ונפוחים, והם מקושטים בפנינים. השרוולים הקצרים בולטים באזור הכתפיים, לעומת השרוולים הארוכים של הסמלה הפנימית. הנשים בתקופה הזאת היו מאוד גדרניות ומקפידות על המראה שלהן. וזאת הן עושות בעזרת מניפה מיועדת לגירוש זבובים והקלה בפני החום. בצד הפנימי של המניפה נמצאת מראה קטנה העוזרת לסדר את הפנים. זאת הנסיכה הצרפתית מהמאה ה-17. מאפיין המיוחד של אופנת המאה ה-17 הוא השימוש הרב בזהב. התסרוקת מסולסלת וגבוהה ומאותרת בכיסוי ראש מבד תחרה. בשמלה מקשטות שרשרות זהב יקרות וגם תכשיטים רבים כמו טבעות ועגלים.
השמלה הפנימית עשירה ויפה במיוחד. עשויה מחוטי משי, זהב וכסף. האריג מאוד מיוחד, מעשה אומנות של ממש. השמלה העליונה עשויה מבד כתיפה משי בצבע סגול. היא ארוכה ויש לה שובל אשר נאסף במותניים. על השמלה העליונה שרשרות זהב מרשימות וגם נעליים בצבע זהב. כאן ניתן לראות נסיכה צרפתית מהמאה ה-18. האופנה של המאה ה-18 היא מאוד רומנטית, הבגדים עשויים בבדים יקרים וצבעוניים. יש שימוש בהרבה רקמה משולבת באבנים יקרות, וכן שימוש בבדים פרחוניים. החלק העליון של השמלה הוא בצורת משולש ורקום עם אבנים יקרות. הוא צמוד לחזה, ואילו החלק התחתון של השמלה הוא מאוד רחב ונפוח, הוא בנוי על גבי מבנה פנימי קשיח, עשוי מחישוקי מתכת ונקרא קרינולינה. הבדים יקרים ומרשימים, והם מקושטים בתכשיטים, פרחים, סרטים ורקמות מעניינות. התסרוקת מאוד מרשימה והשיער מאוד נפוח. השיער מסודר על גבי גליל שנותן לו נפח ומקושט במצנפת מבד תחרה בשילוב עם פרחים וסרט מאחור. הנעליים צבעוניות משתלבות יפה עם הבגד, וגם הארנק עשוי ממשי וזהב. כאן אנו רואים נסיכה צרפתית מהמאה ה-19. המאה ה-19 בצרפת היא תקופת נפוליאון, ובה חל שינוי דרמטי באופנת הנשים. בזמן זה החלה הבשורה של האופנה המודרנית, שאט אט זנחה את השמלות המסורבלות לטובת השמלות מבד אוורירי פשוט יותר. ניתן לראות שהשמלה צרה ופשוטה, בעלת שכבה אחת בלבד. גם הדוגמה שלה היא פשוטה וכוללת רק קיבוץ של הבד מתחת לחזה וקישוט של פס זהב. במקום השכבה החיצונית בשמלות הקודמות יותר, כאן יש תוספת של צעיף ארוך מבד אוורירי ודק המכסה את השמלה והגוף. השיער מסולסל וחופשי ומקושט בכתר זהב. משלימים את המראה ארנק שטוח קטן ותכשיט זהב על הצוואר. לאחר שיצרתי בובות של אצילות צרפתיות בתקופות הקודמות למאה ה-20, החלטתי לגוון וליצור בובות של נשים יותר פשוטות. אופנה מפריז בשנת 1900, בתחילת המאה ה-20 חל בעולם האופנה שינוי דרמטי. במקום השמלה אנחנו רואים חצאית ארוכה וצרה בצבעים עזים כמו זהב וכפתורים המסמלים לבוש נוח וקל. החולצה יותר ארוכה בסגנון טוניקה, עשויה מבד תחרה, הנעליים פשוטות בצבע חום. להגנה בפני הגשם היא מחזיקה ביד מטריה, והתופה בצעיף ארוך. באותה תקופה, שנת 1900, רציתי להראות גם את האופנה אצלנו בארץ. זאת יהודייה מיפו, מהמעמד העשיר. התסרוקת שלה דומה לתסרוקות בתקופה של המאה ה-18, שהשיער היה מגולגל סביב גליל. החצאית ארוכה וקצת מתרחבת ועשויה מבד משובח. החולצה תחרה מאוד מהודרת וכוללת 3 שכבות. הארנק עם רצועה לכתף והוא דומה לארנקים המודרניים של היום. כמו כן, התכשיטים גם הם בסגנון מודרני. כאן אנו רואים אישה מפריז בשנת 1920. השיער כבר קצר ומעוטר בכובע קיצי אדום עם קישוט פרחוני. היא לובשת חולצה בסגנון טוניקה שמעליה חובקת חגורת אור עם אבזם. חצאית סגולה היא חצאית פליסה, ארוכה ומדורגת, בעלת 2 חלקים. הנעליים החומות השטוחות בסגנון המודרני מאותרות באבזם בחזית הנעל ומתכתב עם החגורה. גם הארנק הוא בסגנון מודרני. את
הבובה הזאת אני אוהבת במיוחד. היא מזכירה לי את עצמי בנעוריי בשנות ה-50 בישראל. השיער ארוך, מפוזר, בהיר ומסולסל. החצאית משובצת, עשויה מבד טפט, בדוגמת בגזרת רחבה מאוד הנקרא קלוש מלא. מתחת לחצאית מבצבצת לה בחם תחתונית לבנה מהודרת. על הצוואר היא עונדת שרשרת בצורת לב אדום. על היד טבעת אדומה ובחלק העליון של הבגד היא עונדת פרח אדום לקישוט. כאן אפשר לראות שחזרתי לתקופת המאה ה-14 ויצרתי יהודייה לפני הגירוש היהודי מספרד. הדבר הנוסף המייחד את הבובה הזאת שהיא עומדת ולא תלויה על הקיר כמו רוב הבובות שיצרתי לפניה. זאת אישה מהמעמד העשיר של הקהילה היהודית בספרד, בדרכה לבית הכנסת. ניתן לראות שבידה היא אוחזת ספר תפילה. הלבוש על כן צנוע, אבל עשוי מבד עשיר מכתיפת משי מעוטרת ברקמת זהב. גם כאן אנו רואים שתי שכבות של שמלות. השמלה התחתונה ירוקה ובעלת שרוול ארוך. השמלה החיצונית סגולה ועשויה מבד כתיפה ובעלת שרוול קצר. את השמלה החיצונית מאתר פס רקמה מזהב. גם הראש עטוף בפס זהב ומעליו משובצות אבנים יקרות בצורת פרח המהוות חלק ממטפחת הראש. בקבוצה של הבובות שיצרתי בעזרתה של גילי יפמן יש עוד שתי בובות. מוכרת הפרחים והאישה מקהילת האמיש מארצות הברית. כל הבובות האלה יצרתי במשך כמה שנים עד כמעט יום מותה של גילי. לאחר מכן הכרתי אומנית אחרת בשם אביבה קהנקה, היוצרת בובות בטכניקה שונה. אביבה קהנקה היא פסלת שלמדה בלונדון ובקנדה והחליטה לשנות את העיסוק שלה מפיסול לבובנות. עבודה עם אביבה שונה מעבודה עם גילי. היא מבוססת יותר על הפיסול הדמות, עם פחות דגש על הביגוד. כל כמה זמן אני בוחרת נושא מסוים ומפתחת את הנושא לקבוצה של כמה דמויות. הנושא הראשון שעבדתי עליו עם אביבה הוא משפחה דתית, הכוללת סבתא, סבא, הבת והנכד. הסבתא מחזיקה בידה ספר תהילים. הסבא לבוש חולצה לבנה, ז'קט שחור וכובע שחור. לבת יש שיער מסולסל והיא מחזיקה זר פרחים בידה. האחרון החביב, הילד החסיד, בעל פאות מסולסלות, חובש כובע שחור, לבוש חליפה שחורה ובידו כדור. יצרתי רק את החלק העליון של הדמויות, וכל דמות ממוסגרת במסגרת עץ הנותנת אשליה, כאילו הדמויות יוצאות מתוך התמונות דו-ממדיות. לסדרה הבאה שיצרתי קראתי בשם שלושת הגרציות. הסדרה מורכבת משלוש נשים, אחת זקנה ושתיים צעירות היושבות בכיסאות וספסל בגינה. הזקנה יושבת על יד עץ ואוחזת רצועה קשורה לכלבלב קטן. היא לבושה בהידור רב וכובע אדום לראשה, משקפי שמש לצווארה, היא נועלת נעליים אדומות ולצידה ארנק אדום. האישה השנייה היא צעירה וחיננית, היא יושבת על ספסל וסורגת. לראשה כובע חום, רחב שוליים, מקושט בפרח אדום ובסרט פרחוני. היא לבושה בסמלה חומה פרחונית שגם היא מאותרת בסרט פרחוני. היא נועלת נעליים חומות, שערה קלוע לשתי צמות בלונדיניות והיא צוחקת ומפיה מבצצות שיניה. השלישית היא נערה רוקמת, לראשה כובע כחול וסרט צבעוני עם פרחים. היא לבושה בסמלה פרחונית בצבע טורקיז ושערה ארוך וגולש. היא רוקמת תוך כדי שהיא מפטפטת, ועל כן פיה פתוח וניתן לראות את שיניה הבולטות, הנותנות לה סוג של חן. בעבודה על הסדרה הזאת למדתי כבר ליצור את כל הגוף, אך מכיוון שהבובות האלה לא יציבות, לא ניתן להעמיד אותן, על כן הושבתי אותן על כיסאות.
הסדרה האחרונה שאני עובדת עליה כבר תקופה ארוכה היא סדרת התזמורת. לפי דעתי זאת הסדרה הכי מוצלחת שלי. התזמורת כרגע מורכבת מ3 דמויות של כנרים ודמות אחת של זמרת. הסדרה הזאת כל הזמן מתפתחת וגדלה. כיום אני עובדת על דמות של נגנית צ'לו צעירה ועוד ידי נטויה.